טוב, אז הרב מזכיר הרבה פעמים שבמאמרי הראייה יש את ההספד של מרן הרב קוק על האדמור מסוכצ'וב, ויש שתי מקומות שזה סתירה על רבי אליעזר. אז רבי אליעזר במקום אחד בגמרא במסוכה, שכתוב שהוא לא אמר משהו שהרב שלו לא אמר, ובמדרש כתוב שהוא אמר דברים שאנשים לא שמעו, האוזן אף פעם לא שמע. אז מרן הרב קוק מסביר שצריך לדעת מה שהרב שלך אומר, אפילו הוא לא אמר את זה. אבל אצלי, אני לא בדרגה הזה, אבל אני הדרגה של אני יודע מה הרב אומר. לא שאני לא יודע מה הוא לא אמר, אבל מה שהוא כן אמר, אני כן יודע. ואני באתי להביא רפואה למכה. כי אני בטוח שבסוף, מתישהו כשהרב ידבר, אז הוא יגיד לנו למה לא צריך לחגוג את היום הולדת שלו, וזה בזבוז כסף ובזבוז זמן והכל. אז באתי להביא רפואה. אז הנה, אני מומחה ללקט את הדברים של הרב. אז ליקטתי שוט יום הולדת של הרב. האם יש ערך לחגוג יום הולדת? תשובת הרב, לא. בתורה, היחיד לחגוג יום הולדת זה פרו. הרב של מרדכי ציון, כי לכן אני מקבל משכורת, שהמן היה כל כך שמח שהפור נפל על אדר, אז הוא אמר, משה רבנו מת באותו חודש. למה הוא לא אמר, כל המפרשים שואלים שזה גם היום הולדת שלו? אז ראיתי פשוט שם אריה, שהוא אומר, יורצייט כן זוכרים, יום הולדת אף אחד לא חוגג, אז לכן הוא לא ידע. אז זה ההערה שלי. רב אבינר נשאל, יש חיוב לעשות סעודת הודיה ביום הולדת? תשובה, לא. רבינו רב צבי עוד אמר, העיקר לעשות חשבון הנפש, עדיף לתת צדקה. הנה, אז זה בזבוז. הנה שאלה של הרב, מה המקור לכך שביום הולדת יש כוח לברך אנשים? תשובת הרב, אין מקור. שאלה, מה המקור לאחל יום הולדת שמח? תשובה של הרב, אין מקור, וגם אין מקור להגיד עד 120, עיין בספרים של הרב. בקיצר, הרב לא חסיד נלהב של חגיגות יום הולדת. אם כן, למה אנחנו עושים לו חגיגת יום הולדת? אז הרב גרינבולד אמר לי הרבה פעמים, מאז שהגעתי לפה, שרב שמחל על כבודו, כבודו מחול. הוא אמר, רב אבינר יכול למחול על כבודו מה שהוא רוצה, אבל התלמידים שלו, אסור להם למחול על כבודו. ולכן, הוא יכול למחול על כבודו, אבל אנחנו לא. לפני שהגעתי להיות רב במקום באמריקה, אז הראש הישיבה שלי אמר לי משהו מאוד חשוב לפני שיצאתי מהישיבה. הוא אמר, אם אתה תקבל ביקורת, אז תיקח את זה אישי. אבל אם אתה תקבל שפחים, אז זה כבוד התורה. ולכן הרב יכול להיות רגוע, זה לא אישי, זה כבוד התורה מה שאנחנו עושים פה. כתלמידים, אנחנו חייבים לעשות משהו. כתוב בפרקי אבות כמובן, בין 80 לגבורה, ויש אומרים וגבורות. אז אני חושב שזה יותר נכון אצל הרב להגיד גבורות מגבורה. הרב הזכיר פעם לפני הרבה שנים באחד ארוחת צהריים, שפעם ביום הולדת ה-80 של רבנו רב צבי יהודה, אז כולם אמרו שבחים והכל, רב זבן קם והוא אמר, הוא לא עשה כלום. והוא סיפר בשם הרבי מקוץ שפעם אחת היה ילד חולה וכולם אמרו איזה ילד נפלא ויש לו מעלות והכל, אז הרבי מקוץ אמר שהוא לא עשה כלום. למה? כי כתוב בגמרא במסכת קידושין שהאימא של רבי טרפון הגיעה לרבנים להתפלל עליו כי הוא עשה, פעם אחת איבדתי את הנעל שלי והוא שם את היד שלו עד שהגעתי לשם, והרבנים אמרו, הוא לא עשה כלום, אפילו הוא עשה את זה 100 פעם, הוא לא עשה כלום. אז הרבי מקוצק אמר, למה הרבנים אמרו את זה? למה לא לשבח אותו על מה שהוא עשה? כי
אומרים, כשאתה מסיים את התפקיד שלך, אז זה הסוף של החיים שלך. אז הרב מקוצק אמר שלא אומרים דברים כאלה, אבל הרב, הנשיא הישיבה אמר, אין מקור לזה, לא בגמרא, לא במשנה, לא בראשונים, לא באחרונים, ולכן אפשר לתת כל מיני שבחים על העבר. באותו מקום יש גם, זה גבורה על העבר. אבל מה עם העתיד? ראיתי בספר אוזניים לתורה, של הרב סרצקין, שהוא אמר למה תורה אומרת שמשה רבינו היה 80 כשהוא התחיל את התקי שלו כמנהיג של ישראל. והוא אומר כי מה הדרך של המקולקלים והגויים? כשאתה מגיע לאיזה גיל אז אתה הולך לפנסיה. אבל אצלנו הפוך, כשאתה מגיע לאיזה גיל כמו משה רבינו 80, אתה מתחיל להיות התפקיד שלך. אז הרב רק מתחיל את התפקיד שלו עכשיו. ולכן אנחנו אומרים שני דברים. על העבר, אנחנו משבחים את הרב. על כן, אנחנו מכריזים בזאת. כמה הרב הצליח ב-80 שנה. אנו משבחים את הרב על כל הדברים. הוצאנו מלא ספרים. ש"ס ופוסקים, ראשונים ואחרונים, דברי אמונה, ספרי מרן הרב קוק, וגם להבדיל, מדע, פילוסופיה, פשוט כל דבר שקרה וקורה ועוד לא קרה בעולם, הרב יודע. וגם הרב מסר נפשו שנים רבות ברבנות. וכראש ישיבה יש לו אלפי אלפי תלמידים שלמדו פה, שהוא מילא אותם בתורה, במידות טובות, ושהם תלמידי חכמים נורמליים. הוא הציל את תורתו של רבנו רב צבי יהודה. הוא כבר הוציא יותר מ-200 ספרים, והוא ענה, עשיתי חשבון, יותר מ-2 מיליון שאלות הוא כבר ענה, אני חושב שאפילו קרוב ל-3 מיליון, התחלתי לעשות חשבון, אבל אני לא טוב במתמטיקה כמו שהרב, אז אחרי כזה 2 מיליון כבר הלכתי לאיבוד. אז באותו זמן, זה התחלה מאוד טובה, אבל עכשיו הרב מתחיל את הדרך החדשה כמנהיג של ישראל. זה רק ההתחלה שלו, כמו שרבי יוחנן בן זכאי כתוב בסנהדרין, שהוא עשה 40 שנה פרגמטיקה, אחר כך לימד 40 שנה, אחר כך לימד 40 שנה. אז זו תקופה חדשה של לימוד התורה. ואני יודע שהרב לא אוהב רגש יותר מדי, אבל אני אוהב רגש יותר מדי. אז משום שזה חגיגה שלנו, התלמידים, אני רוצה להגיד משהו אישי. שבזכות הרב כל החיים שלי שינה כיוון. אני חשבתי שאני הייתי משהו בחיים, אבל בסוף אני התקרבתי אליו. בזכותו אני פה בישיבה, בזכותו אני בלב ליבה של ירושלים. בזכותו אני קרוב ונראה למקום המקדש, בזכותו אני לומד הרבה יותר תורה ממה שציפיתי, בזכותו אני קראתי להרבה גדולי ישראל, בזכותו הוצאתי הרבה ספרים גם כן, אז זה הכל בזכותו. אז תודה רבה, אני מאוד מאוד אוהב את הרב. מזל טוב. אז גם רציתי להגיד תודה רבה לכמה אנשים שטרחו מאוד על זה. על הצהריים הזה, זה המנכ״ל אלי שפועל פלאים בישיבות שלנו, וגם אמין אלן, אריאל, וגם הקן, וגם הטבח, יצחק, וגם הנגנים, יהודה ונווה, וגם הצלמים, יאיר ועוז, וגם רציתי להגיד במיוחד תודה רבה ליצחק ויטרני, וגם לאיציק פרויאס, וגם לגילד הילינגר איפשהו, על כל הספרים שהוא מוציא מהרב, וגם עזר לנו להפתעה בסוף, לרב גם כן, וכמה יש להם זכות על כל הדברים של הרב, ממש נפלא. גם יש לי חידוש, שיש אומרים בין 80 שנה לגבורה, ויש אומרים גבורות, אז אני אומר, הרב הוא גבורה, ומה הממשיכים שלו? גבורות. גם רב אבישי וגם רב אביב, שני גבורות, התחלנו בגבורה אחת והנה התפלנו, אז פעם הבאה יהיה לנו 4 ראשי ישיבות, לא יודע, נדבר על זה אחר כך, עוד 80 שנה, משהו כזה. אז רציתי, הגבורה הראשונה דיבר, אז הגבורה השנייה יגיד כמה מילים.